תודה רבה, יואב. זה קרה לפני חודשיים בחיפה, בלב גל מקרה שוד בסניפי בנקים בארץ. 2 שודדים נכנסו עם אקדח ויצאו אחרי דקה וחצי עם 50,000 שקלים. כתב אישום הוגש נגד 4 מעורבים בשבוע שעבר. כתבנו יוסי מזרחי מביא הערב את התמונות. הבנק סגור. למה? שוד. 8:30 בבוקר סניף הבנק הבינלאומי בחיפה נפתח. כעבור 18 דקות מגיעים 2 שודדים רעולי פנים. אחד כבר מוכן עם שקית ביד, השני עם אקדח שלוף. בפנים בהלה. אחת הפקידות מתמוטטת, השאר מרימים ידיים. השודד מדלג בקלילות מעל הדלפק, דורש את הכסף במזומן. בזמן שחברו נשאר צמוד לכניסה, הוא מסביר באמצעות האקדח ללקוחות מזדמנים שכדאי להם לחזור בפעם אחרת. זה נורא, בטח זה מסוכן. בפנים הדרמה נמשכת. כדי להאיץ בפקיד יורה אחד השודדים 2 כדורים לכיוונו, ולמרבה המזל לא פוגע. כעבור 90 שניות בדיוק השניים יוצאים מהבנק לעבר רכבי המילוט השלל. 50,000 שקלים. הכסף נמצא? לא. כסף לא נמצא נכון להיום. אחרי חודש של חקירה הצליחו ביחידה המרכזית של מחוז חוף לשים ידם על כל 4 המעורבים, ביניהם אודי אמר ותומר נחמני. וכאן גילו החוקרים שיתוף פעולה עברייני מאוד מפתיע. לפני 2.5 הרג מומי נחמני מנשר את שחר אמר, צעיר בן 20. ולמרות ההרג, הכלא והאבל, אחיו של ההורג שיתף פעולה בשוד הזה עם אחיו התאום של ההרוג. לקוח שלי טוען לחפותו, הוא טוען שזה לא היה הוא בכלל, אין זיהוי שלו. לדבריו גם הבגדים אינם תואמים אותו, גם מבנה הגוף שבסרטון כלל אינו תואם אותו. אבל במשטרה דווקא בטוחים כי במהלך גל מקרה השוד בסניפי הבנקים, שוד אחד לפחות כבר מפוענח. יוסי, עכשיו אנחנו איתך בעניין אחר. 2 חלפו מאז פרשת הדלפות.